פגשתי פעם את האל, קוראים לו נמרוד. היה מאוד מבואס על השם שלו. גם הנמרוד נשמע כמו נמרוד, ונמרוד באלוקים, כמו נמרוד הראשון. אז סיפרתי לו שהיה בחור בשם נמרוד חפץ, מכפר חב"ד, שרצה לשנות את השם שלו. הרבי אמר לו, נמרוד זה לשון מרד, אבל אפשר למרוד בדברים טובים, אפשר למרוד בדברים לא טובים. אתה תמרוד בעץ הערה שלך. אז זה השם נמרוד. אנחנו מגיעים לראש השנה, יום שישי הקרוב, והשם של ראש השנה מבטא את התוכן שלו, כמו השם של נמרוד. ראש השנה, זה ראש כמו הראש, הוא כולל בתוכו את כל האיברים שלנו, כולל את הכל. גם ראש השנה זה 48 שעות שכוללים את כל השנה הקרובה, בבריאות, בפרנסה, בזוגיות, הכל. איך אנחנו מתכוננים לזה? עם הראש. כי מה שקורה זה שהמערכת שלנו היא שהתובנות שיש לנו במוח, ככל שהן יותר חזקות, מפורטות, ואנחנו מחוברים אליהן, נולד מזה רגשות בלב. מהרגשות שנולדים בלב אנחנו מקבלים את האנרגיה ואת הוויטמינים, את הדלק, לעשות שינויים אמיתיים בחיים. אז בשביל להתכונן לראש השנה כמו שצריך, אנחנו צריכים להזרים לראש שלנו תובנות, חוכמה אלוקית, שכל אלוקי, התורה, ועל ידי זה אנחנו מקבלים את הכוחות, לקבל רגשות נכונים ולעשות עבודה במשך השנה כולה. שבת שלום. משיח נאמן.